פסק השולחן ערוך באור החיים בסימן רש ל"ז, שמעשה תפילת ערבית אין עליה חזרת השץ. אז המשנה ברורה מסביר, אם אין עליה חזרת השץ, זה אומר שהם בחיוב. עכשיו קבוע חובה זה בגלל המנהג. עכשיו אין בגלל המנהג כוח בשביל לבוא לקיים את זה חיוב גמור, בשביל זה אין חזרת השץ, בשביל לא להטריח על הציבור, בשביל לחייב אותם, הדבר שהוא מנהג בשביל לקבוע אותו כחובה. אם נסתכל ונראה ש... אם התפילת ערבית למעשה נפסק להלכה שהיא רשות ואין עליה חזרת השץ, אז אפשר להסביר שערבית זה הזמן הזה, זה החושך, זה הגלות, זה הגלות הארוכה הזאת שאנחנו כבר רוצים לצאת ממנה, ולכן תפילת ערבית היא רשות, זה בידינו הרשות לצאת. אם היינו אומרים שהיא חובה, אז חד ושלום, זה הגלות הזאת היא חובה ואי אפשר לצאת ממנה. אבל הלכה נפסקה שתפילת ערבית היא רק רשות, היא לא חובה. הכוונה שהיא רשות כי אפשר לצאת ממנה. אפשר לצאת מהגלות הארוך הזה, ולכן אין עליה חזרת השץ, כי היא לא תחזור ותשנה עלינו הגלות הזאת. זה מה שאפשר ללמוד מפה, לראות שהקדוש ברוך הוא יגאל אותנו גאולה שלמה, אז כבר לא יהיה יותר שום חזרה לגלות, ובידינו הכוח לצאת מן הגלות הזאת, אם אנחנו נרים את העיניים שלנו לשמיים, ואנחנו כל יום נבקש מהשם ברוך הוא, ונזכה לצאת מהגלות הזאת, ומהחשיכה הזאת, ולראות את האור שיש בכל עם ישראל, ובכל יהודי ויהודי. צריך לזכור שהיושב בשמיים, מי שהוציאנו ממצרים, הוא חי וקיים ונמצא איתנו, ושלא נתרגל לגלות הזאת, הארוכה הזאת, ונזכור שהלכה כרבה, הלכה כרבי יהושע, תפילת ערבית רשות, ושיהיה לכולם ישועות וניסים ונפלאות.